שלום, אני איתמר מקרוון קלאב. עד לא מזמן חופשה בקרוון בארץ הייתה חלום רחוק. אבל היום, כשאתם שוקלים לזכור קרוון לחופשה, טיול, אירוע מיוחד בשטח או כל מטרה אחרת, יש לכם שפע של אפשרויות השכרה לבחור ביניהן. בדיוק בגלל זה חשוב שתבחרו נכון את החברה שממנה אתם שוכרים את הקרוון הבא שלכם. ודאו שאתם מקבלים הדרכה ברורה על כל מכלולי הקרוון, בחוץ, בפנים, ודאגו לוודא שיש לכם גב 24 שעות, גם בזמן הכי חשוב, שאתם בשטח. בקרוון קלאב אנחנו מתחייבים לספק לכם קרוונים מאובזרים בסטנדרט אירופאי, מתוחזקים היטב וקלים לטיפול וגרירה. והכי חשוב, אנחנו מתחייבים לספק לכם שירות אמין, אישי והוגן, לפני ובזמן ההשכרה. אנחנו מציעים קרוונים בכל גודל ולכל מטרה. מקרוון זוגי קל שיכול להיגרר על ידי כל רכב פרטי ועד לקרוון VIP ל-6 נפשות עם מקלחון ושירותים נפרדים. אם אתם לא בטוחים מה המשקל המקסימלי שמותר לכם לגרור, תוכלו למצוא באתר שלנו את פירוט כושר הגרירה לכל דגמי הרכב השונים. כל הקרוונים שלנו באים מצוידים בכל מה שתצטרכו. במידה ואין לכם חיבור לחשמל בשטח, תוכלו לשכור מאיתנו גם גנרטור בתוספת תשלום. לפני כל השכרה תתבקשו להגיע לקבל הדרכה על הקרוון הספציפי שאותו אתם שוכרים. תלמדו על הפעלת המערכות השונות, מה לוודא לפני שאתם יוצאים לדרך, ותקבלו הדרכה בחיבור הקרוון לרכב. אנחנו יושבים במיקום נוח ונגיש, ממש על היציאה לכביש 5 בצומת הכפר הירוק. תוכלו לקחת ולהחזיר את הקרוון בראש שקט, בלי להסתבך בסמטאות של אזורי תעשייה או לנסוע ליישובים מרוחקים רק כדי לאסוף את הקרוון שלכם. אם אין לכם וב גרירה, או שלא מתחשק לכם לגרור את הקרוון בעצמכם, פשוט אמרו לנו להיכן לגרור אותו, והקרוון כבר יחכה לכם שם. קרוון קלאב הם באמת החברה הטובה בישראל. היא נותנת שירות מלא, את כל הציוד הנלווה ליציאת קמפינג. אתה בעצם מניע את הרכב שלך, נוסע, שאר הדברים נמצאים בתוך הקרוון. פתחו את קרוון קלאב, אני הייתי בין הלקוחות הראשונים שלקחו קרוון, ואחרי שנתיים ראיתי שהקרוון שקיבלתי, כמו ביום הראשון שלקחתי אותו, היה בדיוק באותה רמה, תמיד תחושה שכאילו אני הראשון שעולה על הקרוון. קרוון קלאב הם חברה של מקצוענים, אם זה בהכנות המקדימות ואם זה תוך כדי החופשה, זה לא משנה אם זה ב-8 בבוקר או ב-2 בלילה, הם זמינים לכל שאלה ולכל דבר שצריך. אתה מקבל יחס שהוא בהחלט בא לידי ביטוי בהנאה שלך בטיול. קרוונים הם האהבה שלנו, ואנחנו פה כדי לחלוק אותה איתכם. אז קדימה, למה אתם מחכים? להתראות.